ישראל, לדור הצעיר, האיכותי והיפה של האזור הזה. עם תחושה בחדים, הוא הכיר בפערים העמוקים בין מרכז לפריפריה, אבל גם האמין שהדרך לשינוי מתחילה כאן בתוכנו. מה, אתה נהיה ראש ממשלה בשביל לתמוך, לעזור על האנשים שתמכו בך? אתה נהיה ראש ממשלה בשביל לתמוך ב-100% מדינת ישראל, צפון, מרכז, בשביל זה אתה נהיה ראש ממשלה. פשוט להיות בבסיס של התקציב, צריך לתעדף את הצפון. אני פה כדי לנסות ולשנות את סדרי העדיפויות במדינה, גם אם זה לא אלקטורלי. אבל זה צודק. לא שאין היום חקלאות בארץ, ולא שאין דפות בארץ, ולא שכל... אבל הגליל יהפוך את הקטגוריה של המזון והחקלאות להייטק הישראלי החדש. שתקום חממה טכנולוגית בקריית שמונה, לא, אני אבדוק, אני אראה, אני אפגש ביום חמישי. לא צריך להגיד את זה. כדי שיהיה פיתוח בגליל המזרחי, היה צריך להגיד פה באופן מפורש שתקום אוניברסיטה בגליל המזרחי בתל חי. אנחנו רוצים לשנות את התמונה ולגלות לכולם שקריית שמונה היא מקום טוב לגור בו. שירותי הרפואה, קופות החולים, צריכים לדאוג לאנשים השקופים שאף אחד לא מתייחס אליהם, והם חסרי כל ויכולת להגיע אל המרכז.